לכולם, זה שוב אני מקסים. הנה עכשיו אני אראה לכם, אני אעשה... רציתם שאני אראה לכם, זה החלק השני שלי. אם רציתם שאני אראה לכם את המקומות האחרים, קודם צריך לעשות שחקן חדש. בלי שחקן, כאילו אני כבר עשיתי מה שרציתי, נגיד לא יודע, חכו שנייה, אני אעשה. זה נגיד. מנהל, סיסמה. חכו שנייה. מישהו תשים שם סיסמה שיכתוב אם אתה שם מנהל והסיסמה מקסים, איזו שפה זאת בעברית, לכתוב מקסים 111. טוב, זה כבר סתם, אני גם אשחק בשחקן הזה, אז מי שבא לו שייכנס אליו. אתם לא יכולים לעשות איתנטים את זה. זה, הנה עכשיו ניכנס, אני אשמור אותו, אתחיל, הנה. אוי, בטעות לא עשיתי, בלי לשוטט, לא נורא. אז הנה אני אראה לכם, עכשיו אני אראה לכם את בדיוק מה שרציתי להראות לכם. יש גם מי שעכשיו בדיוק משחק במיגמק, אחר כך אני אראה לכם עוד כמה דברים, הנה, תלחצו הרבה זמן, תזכרו מה יקרה. לפעמים נתקעים, זה מעצבן לי, לא רואים? מסכה. אחר כך חכו שנייה. אז אל תשכחו לאשר על ההישגים משל חדש. הנה, עכשיו מקבלים הישג. אוקיי, עכשיו תקבל הישג עוד מעט. נראה לכם את הדברים. הנה, חכו. נראה לכם את ההישגים. מה שהראיתי, עכשיו זה 100% לעבוד, ואני לא משקר עליכם. אתחיל, הנה. גם אני אקבל קצת כסף. כל הזמן, אוי סליחה, כל הזמן רק לצד. אתם צריכים, אבל כשאתם כאן, הנה, רואים? קיבלתי 10 נקודות. אפשר לקבל כמה נקודות. אפשר גם לעבור את זה, אבל זה לא כזאת בעיה, אבל לא נורא. אאוץ'. זה לא נעים. 3 שקלים. עכשיו, אז בואו נבדוק מה עולה. אני אראה לכם. עכשיו אני צריך למצוא שחקן אחר אם אני לא רוצה לעשות. נתכנס לבית. אם יש לה מה שרציתי. אם אין לה, אז אין לי מזל. לא אין לה, אז הנה, תסתכלו. זה מה שקיבלנו. זה לפנים. הנה, גם קיבלתי עוד הישגים. אני יכולת לראות לכם עוד הישגים, אם בא לכם. אל תשימו לב לרעש. זה סתם, מחוץ. כמה זה עולה? מוז בחינה? מה זה הדברים האלה? 5 שקלים, הנה, אני יכול לקנות. אז נגיד אני אקנה, לא, הכי טוב? נו, באמת, שונא את זה. הנה. אז זה גם עושה לכם הישגים. יפים. עכשיו הנה עוד מקום אחד. אני אראה לכם. הנה פה. דוכן האוכל, כן. אני יש כאילו מכין את הפיצה והפלאפל. גם פופקורן זה טוב, הנה. 500 מה אין מספיק ברשותנו בכסף? טוב, לא נורא, כמה כסף יש לי? 3 שקל, וזה הלכתי בהתחלה. הנה רואים, יש לי פיצה, את זה. טוב, אז יאללה, הלכתי. יאללה, בואו נבדוק מה עוד יש לי עוד. בואו נבדוק, אם נגיד פה, אני נבדוק אם זה, אוי, זה עוד 26 דקות. לא מספיק היום, אולי בסרטון הבא שלי. טוב, אז מה אני אראה לכם עוד? בואו נבדוק אם אצלו לא יש, אני אבדוק. הלוואי שיהיה לו מה שרציתי. לא, אין לו. המיקמקודים. אם אתם רוצים להיות נדירים, תשתמשו במיקמקודים. זה משחק. בואו נבדוק.
האם יש לו? לא. תחכו. באמת. אף אחד אין את זה, לא מבין מה אני. בשחקנים האחרים יש לי. באמת, תבדקו רק אצל מנויים מה ש... רק אני אגיד לכם מה לזה. בואו נבדוק. יפה. אני מצטער שהסרטון לוקח הרבה זמן ולזה, אבל לא נורא. בשבילי זה לא נורא. באמת. תלחצו ב-6. ומה הקטע? בואו מסיבה. יש סוף סוף. חבר'ה, אוי סליחה, זה לא זה. הנה עכשיו יש לנו מזל, הנה רואים את זה. תיכנסו לזה, אתם יכולים, אפשר להיכנס בכל פעם מחדש. לכם משהו נדיר, רוצים לקבל משהו מההרצאה שלו? הנה, תסתכלו, הנה פה. רואים את העכבר שלי? מקבלים מפתח אוצרות. הנה מפתח אוצרות, משהו. טוב, בואו נראה לכם עוד דברים. נגיד מי שעכשיו במגמק, מי שלא יודע והוא רק חדש במגמק, אז ואתם עדיין בחופש סוכות, או בכלל, אחרי כמה ימים אחרי חופש סוכות, נרשמתם או משהו, אז תיכנסו ישר למיקף בקומה שנייה. חייבים. ותיזהרו מישהו מחשב אתכם. אם רואים שמחשבים אחרים, תברחו ישר. אם אתם, הנה רואים, יש פה דברים. אם אתם רואים שלא אין פה, אז תחפשו. סליחה על הרעש, הנה. חכו לעסק קצת. לכם עוד הישג קליל, שאני אפילו לא צריך להראות לכם בכלל. אז אתם רוצים לעשות הישג שקוראים. הנה, חכו, הנה. סיימתי וקראתי את הספר. טאדאם! הנה, עכשיו אני אדפדף בדברים. הנה, קיבלתי תיק כזה. תיק יפה. נחמד. אחר כך אני אראה לכם כל הדברים שהרווחתי. אוי, זה לקח הרבה זמן, אבל שווה את זה. אני אפילו לקראתי את הספר. מישהו אוהב לקרוא שיקרא. היה פה פעם דברים, אבל אני לא יודע לאן זה נעלם. לא פעם, אבל לפני כמה ימים. מוזר. איזה תעלומה. אז זה מזיק, כן. למי שיש את זה במנוי. זה גם מנויים, אני יודע. גם אני בקושי, מיק פטל. אין, לא מפוקח. אין, מצטער. אם הייתי מראה לכם סרטון מזמן, היה לי כבר הכל יוצא, אבל עכשיו אין לי שום דבר. מצטער, I'm sorry. הנה, ככה אני יושב גרם. מי שרוצה שייכנס. אין לי בעיה. אם אתם עושים לא לייקים, זה בסדר. טוב, אז מה נעשה? אין לי שום דבר בבית, לא נורא. אם אתם רוצים לשייך לכם הישגים, עכשיו אני אראה לכם עוד הישג אחד. הנה, הישג אחד. רוצים הישג? תיכנסו למיקס עם מי שאף פעם לא נכנס לשם. ונכנס לבפנים וטלה, הישג. בקר בקולנוע. וגם פה יש כל מיני שאלות. טוב, זה כבר בפרק הבא. בפרק הבא שלי יהיה את התשובות פה. חלק מהם. טוב, ביי. חכו שנייה. אני אגיד לכם ביי. ריקוד קטן בשביל הצחוק. הופה. טוב, אז לי שלום. ולהתראות. תזכרו. להיכנס לצרכן שלי אם בא לכם. ביי.